והמשימה השנייה זה באמת לעצור לבידוק כל פלסטיני או פלסטינית שמגיעה. בידוקים זה שעושים חיפוש על מישהו שפשוט בוחרים מהרחוב, רנדומלי. אנחנו בגדול מנסים, עוצים את כולם. יש חייל אחד ששם עליו קנה של נשק בזווית, וחייל אחר שניגש אליו. כמה זמן כל הסיטואציה הזאת קורה? כמה זמן שאני ארצה שהיא תקרה. אם זה גבר, אז אנחנו ממש עוצים אותו ובודקים. בבדיקה זה הולך מ... יכול ללכת מ... להוריד נעליים, לבדוק באמת מכנסיים, כיסים, להרים חולצה. זה דורש לגעת בבן אדם, לעצור אותו, לגעת בו, לשים אותו על, על קיר, שישים ידיים, לפתוח חגליים עכשיו. אמור לגעת בביצים של אנשים זרים? בביצים? לא, לא נוגעים להם בביצים. שם הייתי מחביאת הסכין. זה פחות כדי למצוא את הסכין, כאילו, כשצריך למצוא את הסכין, אז יש מגנומטרים. המטרה של זה, זה להביא את החיכוך אליהם, ואז שהם יורידו את הראש. פטרול זה בעצם קבוצה של חיילים שמסתובבים בתוך שכונה שנקראת הקסבה המערבית. והרעיון של הפטרולים זה לפטרל. כלומר, זה בעצם להיות בכל מיני מקומות שפלסטינים לא יכולים לצפות שאתה תהיה שם. אז אנחנו נכנסנו בדרך כלל לבתים של משפחות. We would like לדפוק על הדלת and say, let us in, we're going on the roof. היה איזה בית ספציפית שכל הזמן 24-7 היו חיילים בגג של הבניין. המשפחה הם כבר היו רגילים לזה, טוב, חיילים עוד פעם. אבל יום אחד, האבא של המשפחה, הוא רצה לעלות לגג כדי, לא יודע, לטעות בגדים, ואז הוא הסתכל עליי כזה, למה אתם באים לבית שלי, כאילו? מה אני עשיתי לכם? כאילו, אני לא קשור לזה. ואני הבנתי אותו. 7 חיילים עם M16 על הבית שלו. מה, הוא יגיד משהו? מי יגיד? צ'ק פה זה סוג של מחסום, אבל מחסום די ארעי ונייד. פורסים דוקרנים, יוצרים את המכוניות, יוצרים פקק עצום, ואז כזה בקצב שלך את בודקת כל מכונית. אומרים לבן אדם להביא תעודת זהות, הופכים את האוטו, 99% של הפעמים לא מוצאים שום דבר. לייצר איזושהי מין תחושת נרדפות כזאת, כלומר שאתה הולך לבית ספר בבוקר, פגשת את החיילים והצ'ק פוסט, בערב אתה הולך לארוחת ערב ופתאום פגשת את זה עוד פעם, וזה מין בכל מקום נמצא כזה. לפעמים אם אני אראה רכב סוברו כזה לבן, עם הצבע מתקלף וארבע גברים חסונים נמצאים בתוכו, אז אני אגיד, את זה אני אעצור, כי זה נראה כמו כל המכוניות עם מחבלים שראיתי בסרטים בילדות. האוטו נראה קצת חשוד, הבן אדם שנוהג, הוא נראה קצת עצבני. ולפעמים אומרים סתם באנדנדינו. אין פה תכנון. כרגע אנחנו פה בפעילות, וכרגע הוא לא נוסע ברחוב הזה. אז עשינו צ'ק פוסט באמצע הלילה, עצרנו מכונית, והיא הייתה פלסטינית, אבל היא ביקרה בני דודים שלה, והיא הייתה מארצות הברית בכלל. והיא פחדה בטירוף. עכשיו, אני למדתי בתיכון בארצות הברית. אז אני אומר לה, listen, everything's gonna be okay. This is just like a standard check. והקטע הזה של השפה, שכאילו, פתאום זה נהיה שיחה בין שני אמריקאים שיכולה לקרות בקניון, כאילו, לא יודע, אני לא יודע אם הייתי יכול לעשות את כל המשימות שעשיתי עם לכל הפלסטינים היום מבטא אמריקאי. כשאתה חייל בחברון, הרבה מהמעצרים שאתה עושה, זה מעצרים שאתה עושה על הדרך. זה יכול להיות תוך כדי פטרול או תוך כדי איזושהי פעילות אחרת. זה בעצם מעצרים שאין שום מודיעין על הבן אדם שאתה עוצר. אז איך מחליטים את מי עוצרים? כולם חשודים, כמו זה התפיסה הביטחונית. כל פלסטיני שם הוא מחבל בפוטנציה. עכשיו, אם הוא מתחצף אלייך, אז התגובה הראשונית זה מי אתה בכלל שתתחצף אלייך. ואז מה שאפשר לעשות זה לשלוף אותו מהשכונה, לשים אותו בעמדה עם חייל, ואז לייבש אותו. ידיים עזוקות, ויושב. ומשם זה הולך למשטרה, ואז זה כבר לא בטיפולנו, כאילו. אני לא יודע מה אתה חושב. אני לא יודע מה אתה חושב. אני לא יודע מה אתה חושב. אני לא יודע מה אתה חושב.
יש איזה הגבלת גיל במעצרים? אני בתור חייל פשוט לא קיבלתי אף פעם איזושהי פקודה את מי אפשר לעצור מבחינת גיל ואת מי לא. בן כמה היה הילד הכי צעיר שעצרת? בן 10, אולי פחות אפילו. זיהומות זה איזושהי הגדלת ראש לצורך העניין של הצבא, להרחיב עוד יותר את הנראות שלך בשטח. מעצר, סריקות אמל"ח, מיפויים, לא יודע מה. זה איפה שיש את כל האקשן ואיפה שבאמת עושים משהו. בדרך כלל זה זומה לילית. סוגרים על הבית, מה שנקרא, שזה ממש חלוקה לזוגות, שכל זוג סוגר על הצלע של הבית. כל חוליה יש לה את התפקיד שלה, אם היא חוליית סגירה או חוליית פריצה. הכוח שאמור להיכנס, נכנס לתוך הבית, מתחיל בדרך כלל בדפיקות וכזה להעיר את האנשים. זה לא סתם להעיר אנשים, זה עם הקטות ולצעוק. נכנסים לבתים ובאמת הופכים את הכל אם יש צורך. בדרך כלל האבא עונה, ואומרים לו, תאסוף את כל המשפחה, שים אותם בסלון. יש את החייל או שניים ששומרים עליהם. ומתחילים לחפש. להפוך הכל, להפוך ארונות, על הגן, ברמת לשבור דברים, לשבור קירות, ממש להשאיר את הבית כאילו הפוך. ידעת מה אתה מחפש? לא, הרבה פעמים לא. הרבה פעמים לא ידעתי בכלל מה אני מחפש. זה לא שיש לנו מודיעין, זה לא שאמרו לנו לחפש משהו ספציפי. תמיד מעלה שאלה, מה המטרה של זה, ומאיפה המידע. כל סופה שהיה את אותם הפרות סדר, הפרות סדר זה הפגנות, כמו הזמנה בפייסבוק. כזה אנשים יודעים בדיוק מה הולך לקרות, באיזה שעה זה הולך לקרות, איפה החיילים יעמדו, איפה הפלסטינים יעמדו. מאשר גומי! כן, מפר מרכזי, מפר סדר מרכזי, יכול לקבל גומי. אתה עושה כל האימון לפני, נכון? אתה מתכונן, אתה מתאמן, כמעט עשרה חודשים לפני. And you're just waiting for an opportunity to shoot. You're like, this is it. This is what I came here for. אתה פשוט מחכה עד שמישהו יזרוק איזה בקטן. Because that's when you can actually shoot somebody. חיילים נורא אוהבים לראות גומי. זה כיף. חיילים רוצים לפגוע במה שהם כאילו יורים עליו. את עומדת במחסום, איזה מישהו בא, טוב, אני אראה עליו. יורדת לקריאה, נותנת כדור, רואים אותו כזה מקפץ מכאב או כזה מתחיל להתגלגל, וזהו, כולם כיפים כזה, איזה מלך, פגעת. המפקד שלי אמר לי, אתה יוצא ברחוב שם, והדבר הראשון שאתה רואה שזז, אתה יורד. ופתאום באה איזו קבוצה של צעירים, הייתי אומר, בגיל 17-16, התחילו להפגין, התחילו לצעוק, התחילו לזרוק אבנים. פתאום הם ראו אותי, ראו שאני חייל ושאני עם נשק מכוון אליהם. נהיו לבנים כזה לגמרי, התחילו לרוץ כמו משוגעים. פגעת? זהו, אז זה היה כזה קצת בלגן. אני לא 100% בטוח, אני מאמין שכן. עומד. עומד. תפסניק. חטף. כן, חטף. חטף בתחת. כן? כן. בול בתחת. מין חדר כזה קטן, שהיה צמוד להתנחלות באברהם אבינו, והמתנחלים היו מביאים לשם עוגות ועוגיות, והיה שם כזה מיחם לעשות קפה. התפקיד של המקום הזה זה באמת לפנק חיילים, הם היו מביאים טוסטים, שתייה קלה. החיילים יכולים להיכנס אליו במהלך היום, מתי שהם רוצים, לפני השמירה, אחרי השמירה, לפני הפטרול, אחרי הפטרול. And it was great, it was amazing. Because what do you eat all day? You eat like מלפפון, עגבניות, like ביצה אולי, לא יודע, אתה בקושי אוכל. וזה המקום שהיינו יכולים לבוא ולשבת שם ולהירגע קצת. ולברוך מר זה להקיע את השוק הזה, הסתובב ומחלק קופונים לפיצה של מערת המכפלה, אם אתה יורה בפלסטיני. הרבה ממה שאנחנו כחיילים
עושים בחברון זה בעצם להבטח כל מיני אירועים שהמתנחלים מארגנים. כל סופש בעצם מגיע תגבור לרוב טירונים, שנמצאים ממש כמה חודשים בצבא, בשביל מה שנקרא לשרבל לציר ציון, זאת אומרת להבטח אותו, ממש עומדים חייל חייל ברווחים של כמה מטרים, מקריית ארבע ועד מערת המכפלה. עמדנו כל הכוחות כאילו במהלך הכביש הזה, כאילו בכל הדרך, וההערה העיקרית שלנו זה אף אחד לא מתקרב. מעיפים כמובן את כל הפלסטינים שמסתובבים שם, סוגרים את כל החנויות, זה אזור מסחרי, אז זה הכל מלא חנויות, סוגרים את כל החנויות, יוצרים את השרוול הזה עם חיילים שעומדים ומאבטחים. בתוך המקום הזה יש הרבה מאוד מתח והרבה מאוד איזושהי אינטנסיביות, כי המתנחלים יכולים להתהפך עליך שאתה רגע לא נותן להם לעבור, או כן נותן להם לעבור, ולא כמו שהם רצו, ופתאום הם כבר לא החברים הכי טובים שמביאים לך את הקפה. שבת של כוח המסתרק מהבזון ושלט! קוראים את נחתים! שומע אותי? מה אתה רוצה מהחייל? מה אתה רוצה? דבר, סתת הפעלה דיברתי, חלכת על הערבים! They turn into your enemy. They instantly hate you. They feel that you're against them. They'll call you a Nazi. They like forgot everything we had done beforehand. It was like, ברגע הזה, אני הייתי בוגד. אתם שמאלנים, ולא יודע מה, וטטטה, ומתחילים לקלל אותנו, ומתחילים כאילו, מה נסגר? כאילו, אנחנו הצבא, כאילו, אתה מבין? אנחנו צהל, מה אתה עושה? כל הקצינים של הפלוגה נקראו לבית הדסה, והאחראית על החינוך נכנסת והיא אומרת, תקשיבו, איזה מתוקים שבאתם, איזה מזל שאני פוגשת אתכם, רציתי להגיד לכם משהו, נורא מלחיץ להיות ילד יהודי בחברון. אז אם אתם רואים אותם, עושים כל מיני שטויות, אל תביאו אותם למשטרה, תביאו אותם אליי ואני אחנך אותם. עכשיו, זאת אישה שיש כאילו אינסוף סרטונים שלה מרביצה לכל מיני פעילים ולפלסטינים ויורקת על אנשים ועיתונאים, אבל היא אחראית על חינוך בחברון, ושהיא אומרת, רואים אותם עושים שטויות, אז מה שמתכוונת זה זורקים אבנים לתוך השוק הפלסטיני, תוקפים פלסטינים, משתמשים בגז פלפל על פלסטינים ברחובות של שניהם מותר ללכת. אין דבר כזה לעצור באמת ילד של יהודי שחי בחברון מלעשות משהו. אין דבר כזה לעצור יהודי מלעשות משהו. If you see something of an Israeli doing something to a Palestinian, זה לא קשור אליך. בכלל, אתה פשוט מסתכל וזהו. סגרי את הדלת. לשבת פה בכלל. יאללה, אופי הביתה. שרמוטה. שרמוט. ואז מגיע פורים. פורים. כן, אז הגיע פורים. Next to בית הדסה, there was maybe 40 or 50 Israelis that were there. And then they start throwing bottles. At the Palestinian home, you know, it's very, very close, maybe like 20 meters away. They're throwing bottles, empty bottles, right? And they've been drinking all day. אז יש שם המון בקבוקים, okay? המון. And then the windows, most of them were just bars, okay? And the bottle would hit the bar and then shatter, and it would go into the house. And then we started hearing a baby cry, and we realized that one of the rooms was the baby's room. I wanted to, like, get involved. ואז המשטרה הגיע בסוף, אבל מה? They're friends with each other, and they get there, they don't do anything. And then my mm spoke to me, and he was like, I think it's best if you go back to Mitkanim until this is all over. So we left. אני פה השרף, זוז בבקשה שני מטר הצידה. אני זה שקובע דברים פה כרגע. תקשיב, אוהד אומר ששני אלה עומדים כמו אתמול. מי זה אוהד? מי זה אוהד? אוהד זה הרבשץ פה, הוא זה שמחליט. רבשץ זה רכז ביטחון שוטף צבאים הלאות האל, זה הפירוש, זה בעצם מי שאמון מטעם המתנחלים על הביטחון השוטף בהתנחלות או במרחב הזה. הוא עובד בשיתוף פעולה עם הצבא, אבל לא אמורה להיות לו סמכות פיקודית. פתאום יש איזה אחד שהוא הראש הביטחון של איזה מקום, והוא נותן הערות. אני שומע בחסם אדום, מגיע פלסטיני עם חומרי בנייה, הוא יודע שאסור לו לעבור עם הרכב, את המחסום,
אבל מותר להם לעבור רגלית. אנחנו מקבלים את האישור, ואז יוצא אחד מתושבי הבית האדום, שהוא גם היה רבשת של חברון וקיית ארבע, קצת מתעצבן עלינו, שהחומרים האלה בסוף יגרמו לו לבנות בית, שאנחנו נצטרך להרוס, והכל באשמתנו, ואז מרים טלפון, לא שמו לכם פי, ופתאום אין אישור לפלסטיני להמשיך להעביר את החומרים. זה היה ברור שאותו מתנחל, אותו רבשת, כאילו, קיבל את ההחלטה פה, שהיא לא החלטה ביטחונית. כל המתנחלים שגרים שם, they would just come in through like the shin gimel, as if they live there. I remember one of them, הוא מברך על האוכל נעלי, אוקיי? הוא עושה, מה הוא אמר? הוא אמר, ברוך את האדוני, אני מאכול העם, בלה בלה בלה, בן זונות הערבים. ולפעמים הם היו באים ומדברים, שהערבים מחבלים, ותרביצו להם, דברים, הערות כאלה. זוכר אחד מהם עמד ליד העמדה ואמר, אתה יודע שאתה חייב לבדוק גם את התיקים של הילדים, נכון? היחס בין ה... בין המתנחלים והצבא. יש רגעים שלא הבנתי מי באמת מביא את הפקודות. לא עם זה ברחוב שלנו. היי, אסור לעבור עם זה ברחוב שלנו. חייל, בוא, אסור לה לעבור פה עם הקפייה הזאת. היית מוציא חד שתי העיניים שלך, חתיכת זבל. זה החוק. כן. בואי אני אראה לך מה החוק. מה אתה מצלם? פוס. כאילו, אני אגיד לך, דוגרי, זה די הורס לי את היום לדבר על חברון. ככה זה מעלה את כל מה שלא בא לך לחשוב עליו ביום-יום. זה גם, אני תמיד חושב שאמא שלי הייתה... אם הייתה יודעת באמת מה עשיתי ואיפה הייתי, הייתה מביאה לי סטייה, לא הייתה... גם מבחינת ביטחוני וגם מבחינת קורנית, כאילו, אני לא חושב ש... היא לא הייתה גאה? לא, היא גאה, היא בהחלט גאה, אבל יש דברים שהיא לא יודעת באמת.